אני הלכתי לביטוח לאומי לבקש עזרה. ואז הם אמרו לי, אם את מרוויחה יותר מ-600 שקל החודש. 600, לא 6,000, 600 שקל כל חודש, את מתחילים להוריד את המזונות ממך. תגידי לי, יש לי את כל הילדים האלו, אז מה אליי לעשות? תעשי מה שכולם עושים בארץ. אז אני שאלתי, ומה זה? אז היא אמרה לי, תעבדי בשחור. נעמי היא אם חד-הורית שאבי ילדיה מסרב לשלם למזונות. במקרים אלו חוק המזונות קובע שהמדינה תשלם לה את המזונות במקום האב, דרך הביטוח הלאומי. אז מה הבעיה? שאם נעמי תצא לעבוד, דמי המזונות יילקחו ממנה בהדרגה. יש קיזוז של סכומים, ככל שאת עובדת יותר, מורידים לך מהקצבה. זהו דבר שהוא לא מוסרי, הוא לא כלכלי. והוא מהווה בעצם תמריץ שלילי לאמא לצאת לעבודה. היא תעדיף לצאת לעבודה בשכר שחור, מה שנקרא, עבודה שחורה, שהיא לא צריכה לדווח עליה, וכדי לא להפסיד את מזונות הילדים. חוק המזונות פוגע רק באימהות שמקבלות את דמי המזונות מהביטוח הלאומי. לדוגמה, אם חד-הורית שמקבלת דמי מזונות מאב ילדיה, יכולה להרוויח כ-4,000 שקלים מדי חודש, לקבל עוד 2,000 שקלים מזונות, ובנוסף גם קצבת עבודה חודשית מהמדינה בסך של 600 שקלים. בסך הכל היא מכניסה 6,600 שקלים בחודש. אבל אם חד-הורית אחרת, שההבדל היחיד הוא שאבי ילדיה מסרב לשלם לה דמי מזונות ולכן היא מקבלת אותה מהביטוח הלאומי, תאבד על פי חוק המזונות 27% מדמי המזונות אל מול כל שקל מפרנסתה. כלומר, המדינה תקזז כ-1,000 שקלים מהמזונות שלה בגלל שהיא יצאה לעבוד. בנוסף, היא אינה זכאית לקבל במקביל קצבת עבודה, ובסך הכל היא תכניס כ-5,000 שקלים בחודש בלבד. כך, החוק מעניש ומדרדר את האימהות החד-הוריות החלשות ביותר, אלו שאבות ילדיהן לא מסייעים להן, לעוני. אני התגרשתי אחרי שמי שהיה בעלי אז היה מאוד אלים כלפיי. הוא ניסה לרצוח אותי והמשטרה הוציאה אותו מהבית. נשים גרושות, פשוט המדינה מפקירה אותן. אין לבד. אם האב לא משלם מזונות, אין ממש ממש לבד. למרות שדמי המזונות נועדו לכיסוי הוצאות גידול הילדים, כשהמדינה מעניקה אותם היא מתייחסת אליהם כסוג של קצבה עבור האם, בדומה לקצבת הכנסה, ונוהגת לגביהן באותה גישה. אי אפשר גם להתפרנס וגם להיות זכאי לה. המדינה פה בעצם לא נותנת סתם קצבה, אלא בעצם עושה סוג של מימון ביניים. היא אומרת לאם החד-הורית, אני אשלם לך 3,000 שקל, אני אגבה אותם אחר כך מהגבר, אבל בינתיים יהיה לך ממה לחיות כי תקבלי את 3,000 השקלים. הקואליציה להבטחת תשלום מזונות, המורכבת ממספר ארגוני נשים, מנהלת מאבק ארוך שנים מול גורמים ממשלתיים שונים במטרה לתקן את החוק, כך שקבלת דמי מזונות מהביטוח הלאומי תנותק משכר האם. לאחרונה נדמה היה שדברים משתנים לטובה. אחרי מסע גם תקשורתי וגם לוביסטי, אנחנו הגענו ושכנענו, שרת המשפטים גם הופיעה בטלוויזיה עם תגובה והיא בעד השינוי. המוסד לביטוח לאומי נכון לשנות את הנוסחה ואת הדרך שהחוק מיושם. הוצאה לפועל מוכן לשתף פעולה והאוצר היה מוכן אפילו הקציב 50 מיליון. אבל בחודש האחרון גילו הפעילות להחזבתן שהמדינה מתכוונת לוותר על שינוי החוק ולהשקיע את הכסף שהוקצה למטרה זו באופן אחר. בסופו של דבר, חברת כנסת הממונה על הוועדה אומרת, האוצר רוצה להעביר את הכסף למקום אחר, גם לחד-הוריות, אבל משהו אחר שהוא שולי בעינינו. שהוא לא התיקון של השורש, אלא הבעיה השורשית. שוחחנו עם חברת הכנסת מרב בן ארי, שעומדת בראש הוועדה לשינוי חוק המזונות. מה העמדה שלך? אני חושב שצריך לבטל, אבל אני אומרת שאנחנו נתקלנו בחומות בצורות מאוד חזקות, ולכן אנחנו מנסים ועובדים כיום על תוכנית שהיא אחרת. אנחנו רוצים לתת להם מענקים שיעזרו להם, למענקים מחד הורית שהיא עצמאית עד לחד הורית שהיא שכירה, לעזור להם במעונות, בצהרונים. דיברתי עם אמא אחת שאמרה לי, זאת אומרת, אני לא רוצה שיעזרו לי, אני לא רוצה להיות נזקקת, אני רוצה שיתנו לי את מה שמגיע לי. תאמין לי, אני איתך,
זה מדיניות אפלה, זה מדיניות נוראית של קיזוז מזונות. זה מזונות, ידעים, זה האוכל של הילדים שלה. הצעת הצעת חוק ב-2015. כן, קודם כל הצעתי מספר הצעות חוק. בעצם לבטל את ההתניה הזאת. באמת, אמרתי 5 שנים ראשונות לא לקזז. איפה? אצל מי זה לא התקבל? לא התקבל מבחינת האוצר, מבחינת אגף תקציבים בעיקר. בגלל השלכות הרוחב, זה עלות של מיליונים. אנחנו מדברים על סכומי כסף כל כך קטנים, על עשרות בודדות של מיליוני שקלים, שנראה לי שתקציב מדינת ישראל בהחלט יכול לעמוד בזה, ולכן אני לא מוכן לקבל בשום דרך שהיא את התפיסה הזאת של האוצר. אני אגיד יותר מזה. לא מקובל עליי שפקידים של האוצר יקבעו לשרים המקצועיים, כולל לשר האוצר, במה הוא רוצה לתמוך. וזה דבר שאנחנו רואים אותו היום. ובסופו של דבר, במקרים כמו של נעמי, מי שנפגעים הכי הרבה מהחוק הם אלו שדמי המזונות נשללים מהם, הילדים. לילדים לא אשמים בגירושין של ההורים שלהם. לילדים מגיעים בית. מגיע להם בית מסודר, בית שיש מספיק אוכל, בית שנוכל לחמם את זה בחורף, ולא לחשוב אם זה, לאכול או לחמם את הבית. צריכים לנתק את זה. מכל העניין של ההכנסה של האמא, זה פרנסה לילדים נטו, וזה הכל.